אמיר פרדו, בן 69, ראש המוסד לשעבר, נשוי, שני ילדים ושלושה נכדים. כמי ששירת קרוב ל-43 שנה בתוך מערכת הביטחון, החלק הראשון כמובן בצה"ל ו-35 שנה במוסד, נהניתי מכל רגע. למה הגעתי לשם? שאלה מעניינת, שבאמת כנראה תשובה אמיתית לא תהיה לה. אולי כבן לניצולת שואה שגדל בבית על ערכים מסוימים, ובטח גם עניין של אופי. אני יכול לסכם שהיו המון המון רגעים שאפשר להגדיר אותם ממש כמשוגעים, מבחינת האנדרנלין, מבחינת הכיף, מבחינת המתח, שברגע שהיעד מושג, אז ישנה הרגשה נפלאה ודקה אחרי זה ריקנות מוחלטת. לעתים קרובות אני נשאל כיצד הם מתייחס לפרסום כזה או אחר על המוסד, או לתוכנית או סדרה כזאת או אחרת בטלוויזיה. הדמיון של היוצרים הוא מוגבל יחסית למה שקורה במציאות. במדינה דמוקרטית ישנה חשיבות מכרעת לתנועה כמו התנועה לאיכות השלטון. בדרך הטבע, המדינה לא תמיד רוצה להיות שקופה לחלוטין לאזרחיה. השררה גובה את מחירה ויכולה להביא לשחיתויות ברמה כזאת או אחרת. כאשר פנה אליי דוקטור ליד שרגה וביקש את התייחסותי לנושא סוגיית הצוללות, אני חייב לומר שהתחושה שלי הייתה מאוד לא נוחה. פעם אחת מהפנייה שלי ליד, כי אני בדרך כלל לא מוכן לדבר על שום דבר מהתקופה שבו אני שירתתי את מדינת ישראל, אבל פעם שנייה הרגשתי לא נוח כי הייתה לי תחושה לאורך הרבה מאוד זמן שהיו דברים שלטעמי לא התנהלו בצורה תקינה. לפיכך נעניתי לבקשה והצטרפתי לאותו צוות שהוביל ודרש את פתיחתה של ועדת חקירה. אני שמח שאכן זה קרה והממשלה החליטה על זה, וכולי תקווה שבימים הקרובים הוועדה תתחיל לעבוד. אני חייב לומר שברגע שקיבלתי את הטלפון בו התבשרתי על זכייתי בתואר אביר איכות השלטון, לא הבנתי למה, לא הבנתי, אמרתי אולי טעו בטלפון בכלל. לא עושה שום דבר שבעתיו אני ראוי לתואר כזה, אבל לכבוד הוא לי. תודה רבה.